שום דבר. אתם יודעים למה אני בכלא? אתם יודעים למה? אתם יודעים למה אני בכלא? לפני שדיברתי, אני בכלא רק בגלל תורה. אבל עוד לפני כן, אני בכלא רק בגלל שאני יהודי. אין שום סיבה אחרת. אני ועוד 200 חברים שלי, רק בגלל שאנחנו יהודים, לעמוד ליד אבא, כן? כשספר התורה יוצא, ולהתקרב כמה שאפשר, ומאוד מאוד לשמוח כשספר התורה... אבל אבא שלי יושב. יושב? אני בטוחה שהוא לא יושב. תשימי לב פעם הבאה, ואת תראי שהוא לא... לא אמת. בעצמו קרו המון ניסים. אתם רוצות לשמוע קצת על הניסים שהיו לניסים? כן. אני אראה לכם, אני לא רק אספר לכם, אני אראה לכם. אז תראו, אני גרה בעיירה שקוראים לה קראוטהיים. זה העיירה... קראוטהיים זה... איפה את גרה? אני בגרה בעדה. זה לא קרוב בעדה. אצלנו בעיירה בקראוטהיים, בגרמניה, זה רחוק, היה שם שיטפון שאתם לא מתארים לעצמכם איזה שיטפון. כל הבית שלנו התמלא במים. מה לא נרטב? תגידי לי, מה נרטב? המיטות. שמחה. השמיכה נרטבה. החדרים. נכון, הכל נרטב. הגג. בטח שנרטבתי והגג נרטב. הכל נרטב, תראו. היומן שלי של מכיתה ג' אני כותבת נרטב. הארנק שלי וכל הכסף, האקווריום, גם כל התגים שהיו בתוך האקווריום נרטבו. הכל נרטב. תגים בתוך. ואתם יודעים מה עוד נרטב? מה עוד התמלא במים? הספר תורה. בית הכנסת בעיירה שלנו. יש לנו בית כנסת כל כך יפה, והוא כולו התמלא במים. ומה יש לנו בתוך בית הכנסת? ספר תורה. נכון מאוד. בתוך בית הכנסת יש לנו ספר תורה שאנחנו קוראים לו ניסים. ניסים אנחנו קוראים לו ספר תורה. אז אני אפילו לא רוצה לחשוב מה קרה לניסים. כי כל בית הכנסת התמלא במים. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם, נראה אם אתם יודעות בזה. קרא לו נס, הוא לא נקרא. ממה ספר תורה עשוי? מקלף. איך שכתבים על הקלף הזה? דיו ונוצה. השגיון, נכון? הדיון נמחק במים או לא נמחק במים? לא. בטח שהוא נמחק במים, אז מה אתם חושבים שקרה לספר תורה שלנו? הוא לא. מה קרה לספר תורה שלנו? מה פתאום? אמרתי לך, אנחנו לא בספר תורה הזה. ניסים היה לו נס בשיטפון שהכל נרטב. מי היחיד שלא התמלא במים? אז תספרו יחד איתי, נס מספר? מעולה. זה היה הנס הראשון שלנו. אז ככה, ניסים שלנו ניצל מהשיטפון. אבל אתם יודעים שבמלחמת העולם השנייה, הגרמנים, יימח שמם, לקחו המון ציוד של יהודים. הם לקחו את כל הציוד שלנו, תמונות שלנו, ספרים שלנו, אלבומים שלנו. ספר תורה לא. ניסים את לא לקחו. הם החרימו גם את ניסים. ואז יום אחד הם החליטו לעשות מכירה פומבית. אתם יודעים מה זה מכירה פומבית? אני אומר לכם, אני צריכה מתנדבת אחת. יש לי פה מתנדבת. היא המוכרת. תמר, הבת של המורה. היא בכיתה ג'. תמר בכיתה ג'. תמר, את תהיי המוכרת במכירה הפומבית. תקשיבי איך אנחנו נעשה את זה. אנחנו נציע למכירה אופניים. ואת תגידי, אופניים למכירה. ואז הבנות החמודות פה יצטרכו להציע מחיר על האופניים. מי שתציע את המחיר הכי גבוה, האופניים שלה. אז קדימה, תגידי. 1,000 שקל. בוא נשמע עכשיו.
את המחיר הכי גבוה. אני אמרתי 2,000. אבל אתם מצלחות, אני לא מצליחה לשמוע את תמר, הבת של המורה בכיתה. תמר, אני מציעה את המחיר הכי גבוה. אני אמרתי 10,000. אני אמרתי 2,000. הייתה פה אחת שהציעה 50,000. 50,000, כנראה שיש לה הורים מאוד עשירים. עכשיו אני צריכה שקט, יש לי עוד דברים שאני רוצה לשאול אתכם. וככה, תמר, אחרי שהם מכרו גם את האופניים, אתם יודעים את מה הם מכרו? את הספר תורה. את ספר התורה, תשאירי אותו בגלל ניסים. הם הציעו לבחירה את ספר התורה, את ניסים. פתאום עבר שם במקרה אדם בשם אדולף לובל. הוא היה יהודי? אני צריכה מתקדרת שתהיה אדולף. יש. לא. אני רוצה לראות אותך מתעצבן, כועס. תראו איך הוא מתעצבן, תראו איך הוא יהיה אדום. תגידי, אדולף, זה לדעתך ראוי לספר תורה שהוא נמכר במכירה פומבית? זה ראוי? לא. אתה כועס? הוא מאוד כועס. ומה הוא עושה? יש לך כסף לקנות את ספר התורה? לא, אין לך כסף לקנות את ספר התורה. מה שאתה עושה, זה אתה לוקח שני חברים. ספר לשתיים. אתם שלושתכם ביחד הולכים להציל את ספר התורה. אז בלי שתמר, הבת של המורה מכיתה ג' תשים לב, היא שמה את זה בצד, היא מסתכלת על הצד השני, ואתם לוקחים את ספר התורה. מעולה. ואתם מחליטים ללכת הביתה, תתחילו ללכת. ואז פתאום אדולף אומר, מה פתאום הביתה? הבית הזה מסוכן, אז אתם הולכים לצד השני. ללכת. ואז אתם אומרים, לא, גם לשם זה מסוכן, בואו נלך לשם, לכו לשם. ואז לא, מה פתאום, גם שם זה מסוכן, נלך אחורה. ואתם מסתובבים עד שלאדולף יש רעיון. אולי נשים את ספר התורה בבית חולים. בבית חולים אף אחד לא יחפש ספר תורה. אז נלך בואו את ספר התורה, תשימו אותו פה בצד. נלך לראות לשבת לחיות. מכירה פומבית זה נס? כן. אז תספרו יחד איתי נס מספר 2. והנס השלישי והאחרון, שבמשך שנות המלחמה העיירה הופצצה מכל הכיוונים. כל המוסדות וכל המקומות בעיירה הופצצו, וגם מה הופצץ? ספר תורה. בית החולים הופצץ, אבל מה ניצל? הספר תורה! ניסים ניצל מכל ההפצצות, אז אתם מבינים? לכן אני מדברת על ספר התורה הזה. לכן אני מבקשת ממנו שבשבילי יבקש... אבל היא עדיין בכיתה א', אז איך היא תתחתן עכשיו? והוא רק בגן. היא תתחתן כשהיא תהיה גדולה, כשהיא תהיה בת 17. תודה רבה לכולכם. אנחנו נמצאים עכשיו בבית הכנסת של איפה אתם חושבים שאנחנו נמצאים בעצם? אנחנו קודם כל יודעים שבאיזה עיר אנחנו נמצאים. אנחנו נמצאים בעיר. בעיר יש. אתם הגעתם לאיזו עיר? עיר הקודש, עיר הבירה, עיר ירושלים. כן. סליחה? כן. הכל בסדר? כן, מצוין, הכל מצוין. אני נורא שמחה שכולכם הגעתם. זה רגע, באמת רגע מאוד מרגש. ממש, כן. לא, חמודה, יש לך טעות. למה כולכם הגעתם?